טוב, אנחנו ממשיכים חלק של הסתברות, מניה ודברים כאלה, וכל הנושא של סטטיסטיקה למבנה נתונים ועבור אלגוריתמים. אז אנחנו נדבר הפעם על משתנים מקריים בדידים. אוקיי. משתנה מקרי בדיד. אנחנו נקרא לו X, משתנה מקרי בדיד. זה פונקציה ממרחב המדגם S, אל המספרים ממשיים, אוקיי? X היא פונקציה מ-S אל המספרים ממשיים. לכל תוצאה של ניסוי אנחנו נתאים איזשהו מספר. אוקיי. אם יש לנו משתנה מקרי X, משתנה מקרי ממן X, ומספר ממשי, מספר ממשי X קטן, אז אנחנו מגדירים את המאורע x גדול שווה x קטן כקבוצה s קטן איבר ב-s, כך ש-x של s שווה לנו ל-x קטן, אוקיי? זאת אומרת שההסתברות ל-x שווה x קטן היא שווה לסכום של s קטן איבר ב-s גדול בקבוצה שלנו, כך ש-x גדול s שווה ל-x קטן PR של s קטן. אוקיי? כך שהפונקציה f של x שווה pr של x גדול שווה x קטן היא נקראת פונקציית צפיפות ההסתברות. פונקציית צפיפות ההסתברות של המשתנה המקרי x גדול. שימו לב שמהזוכרים את שלושת האקסיומות של ההסתברות, אז מהאקסיומות של ההסתברות אפשר לומר ש-pr של x גדול שווה x קטן, זה גדול שווה מ-0, וסכום x'ים עבור PR x שווה ל-x שווה לנו ל-1. למשל, בואו ניתן דוגמה שקצת תבהיר את מה שעשינו. אם אנחנו זורקים שתי קוביות, בכל קובייה 6 פירות, זורקים כל קובייה פעם אחת, יש לנו סך הכל 36 אפשרויות, נכון? כל קובייה יש לה 6 אפשרויות, 6 פירות, 6 כפול 6 זה 36. 36 מאורעות פשוטים. מניחים שההסתברות אחידה, שההתפלגות של ההסתברות אחידה, זאת אומרת שכל מאורע מקבל שההסתברות שלו היא 1 חלקי 36, נגדיר משתנה מקרי x כמקסימום מבין שני הערכים שמראים הקוביות, אוקיי? או שמראות הקוביות. אז מה זה PR של x שווה 3? זה כל המאורעות שבהם 3 הוא המקסימלי, כלומר המאורעות, למשל 3-1 או 1-3 או 2-3 או 3-3 או 3-2, כן? כמה מאורעות כאלה יש? 1-2-3-4-5 5, אבל זה מתוך סך הכל המאורעות שלנו 36, ולכן הסתברות עבור המשתנה מקרי בדיד x מקסימום בין שני הערכים שמראים הקוביות הוא 5 מתוך 36. אוקיי? אפשר להגדיר גם כמה משתנים מקריים מעל אותו מרחב מדגם. למשל, x ו-y, שני משתנים מקריים. אז אפשר לומר ש-f של x פסיק y, סליחה, כן? שווה לנו להסתברות של y שווה y, וגם x גדול שווה x קטן. אוקיי?
זאת פונקציית הצפיפות ההסתברות המשותפת. ואנחנו יכולים להגיד ש-PR של Y גדול שווה Y שווה לסכום של כל ה-X'ים, כך ש-PR Y שווה Y וגם X שווה X גדול. באותו אופן אפשר לעשות עבור X גדול שווה X, אז זה כל ה-Y, ככה ש-PR של X שווה X וגם Y שווה Y. אוקיי? כלומר, PR של X גדול שווה X שווה לנו לסכום של כל ה-Y של PR Y שווה Y וגם X גדול שווה X גדול. אוקיי, אם ככה, אנחנו יכולים להשתמש בהסתברות מותנית ולהגיד ש-PR של X גדול שווה X קטן, כאשר Y גדול שווה Y קטן, כן, בהינתן שזה שווה למה לפי הסתברות מותנית, זה שווה ל-PR של Y גדול שווה Y קטן, חיתוך, כן, אז וגם X גדול שווה X קטן, חלקי PR של מה שיש לנו פה, y שווה y קטן. נכון? זה לפי הסתברות מותנית. מתי שניים שתיים מקרים בלתי תלויים? אם המאורעות x גדול שווה x וy גדול שווה y קטן הם בלתי תלויים. כלומר, pr של y שווה y קטן וגם x גדול שווה x קטן שווה לנו ל-pr של x גדול שווה x ו-PR של Y גדול שווה Y קטן. כן, זה בלתי תלויים. אוקיי. בוא נעבור לדבר על תוחלת של משתנה מקרי. תוחלת של משתנה מקרי. ממוצע שהמשתנה מקבל, התוחלת. אנחנו מגדירים אותה כ-E של X, שווה לנו לסכום כל ה-X'ים, X כפול PR של X שווה לנו ל-X. אנחנו נראה דוגמה. אם הסכום מתכנס או סופי, אז התוחלת מוגדרת היטב. לפעמים מסמנים אותה כתוחלת ככה בצורה הזאת, או פשוט ככה, אם יודעים על איזה משתנה מדברים. בואו נראה מה זה אומר. אם יש לנו משחק שבו מטילים שני מטבעות הוגנים, אוקיי? כל מטבע שנופל על עץ, המשתתף מקבל $3. כל מטבע שנופל על פלי, עץ נגדיר את זה כ-H, פלי נגדיר כ-T, הוא מאבד מינוס $2. אז אם יש לנו משתנה מקרי X שמייצגת רווחי המשתתף, אז מה התוחלת? אז התוחלת שווה לי, הוא יקבל $6 עבור פעמיים עץ, נכון? ההסתברות כפול ההסתברות. הוא יקבל דולר עבור פעם אחת עץ ופעם אחת פלי. והוא יפסיד $4 עבור עבור פעמיים פלי. עכשיו אתם מבינים? ה-X, ובואו נרשם את הנוסחה במקביל.
אז ה-X שלנו הוא הרווח. רווח יכול להיות 6. כאשר X שווה פעמיים X, אנחנו צריכים את ההסתברות. ועוד רווח 1, X שווה 1, הרווח של המשתתף הוא 1. אז 1 כפול ההסתברות שפעם אחת יהיה X, ועוד הרווח הוא מינוס 4, X שווה מינוס 4, עבור פעמיים פאלי. לכן, מהנוסחה הזאת אנחנו מסיקים במקרה הדוגמה הזאת את הדבר הזה. סך הכל התוחלת אם ככה שווה ל-1, כן, אם נחשב את ההסתברויות, סך הכל שווה ל-1. עכשיו, כשיש לנו תוחלת של סכום של שני משתנים מקריים, היא שווה לסכום התוחלות שלהם, כלומר E של X ועוד Y שווה ל-E של X ועוד E של Y. זה נקרא לינאריות התוחלת. וזה לא תלוי בזה אם X ו-Y תלויים או בלתי תלויים. כלומר, זה מתקיים גם אם X ו-Y, המשתנים המקריים האלה, הם בלתי תלויים. גם אז הדבר הזה מתקיים. מה עוד אפשר לומר? שאם יש לנו פונקציה שמגדירה משתנה מקרי חדש G של X גדול, אפשר לכתוב את זה כ-E של G של X גדול שווה לנו לסכום ה-X של G של X קטן כפול PR של X גדול שווה X קטן. אוקיי? אם G של X קטן שווה AX, אז נוכל לכתוב E של G של X, כלומר G של X גדול A X גדול, זה שווה ל-A E של X גדול. לכן באופן כללי אנחנו יכולים לכתוב את הליניאריות של התוחלות AX גדול ועוד Y גדול שווה ל-A תוחלת X גדול ועוד תוחלת של Y גדול. כאשר שני המשתנים המקריים X ו-Y בלתי תלויים והתוחלת של כל אחד מוגדרת, אז אפשר לעשות את הדבר הבא. אוקיי? אם X ו-Y בלתי תלויים והתוחלת של כל אחד מוגדרת, אזי E של XY שווה לסכום על סכום של X פה ו-Y פה של XY PR של Y שווה ל-Y וגם X שווה ל-X שזה שווה לסכום על סכום XY של XY PR של X שווה ל-X קטן PR של Y שווה ל-Y שזה שווה, שימו לב מה נגיע בסוף. עכשיו אנחנו נפריד את הסכומים ונכתוב את זה כסכום X X PR X גדול שווה X כפול סכום גדול על Y של Y PR של y גדול שווה y. ומה זה? מה זה הדבר הזה ומה זה הדבר הזה? זה בדיוק e של x, זה זה, וזה e של y. אוקיי?
אז באופן כללי, אם יש לנו משתנים מקריים בלתי תלויים, x1, x2 עד xn, אפשר לכתוב את e של x1, x2, xn, כ-e של x1, e של x2, עד כפול כפול כפול, e של xn. אם יש לנו משתנה x שמקבל ערכים מהמספרים הטבעיים, כלומר מ-n שווה 0, 1, כן, מהטבעיים, אפשר לחשב את התוחלת שלו, e של x, בצורה הבאה, זה שווה לסכום i שווה 0 עד אינסוף של i פי r של x שווה i, אוקיי? שזה שווה לסכום i שווה 0 עד אינסוף של i פי r, כן, בסוגריים, x גדול שווה i מינוס פי r של x גדול שווה ל-i ועוד 1, וזה, עכשיו זה המסקנה, שווה לשימו לב, סכום i שווה 0 עד אינסוף של ההסתברות ל-x גדול שווה מ-i. אוקיי? אז התוחלת שווה לביטוי הזה. אוקיי. אם אנחנו מפסידים f של x כאשר היא כמורה על משתנה מקרי על x, אפשר להשתמש ב-e שוויון ינסן, שאומר ש-e של הפונקציה הכמורה f של x גדול שווה מ-f של e של x. נעבור לדבר על שינות וסטיית תקן. אז אנחנו לא, מהתוחלת, אנחנו לא לומדים עד כמה הערכים מפוזרים. הוא יכול לקבל, המשתנה המקרי שלנו, הרבה ערכים מאוד רחוקים, אבל הממוצע שלהם יהיה משהו. יכול להיות משתנה מקרי אחר שהערכים שלו מאוד קרובים, והמוצא יהיה אותו מוצא אפילו. אותה תוחלת. יותר נכון להגיד. הכיוונתי לתוחלת. אז אנחנו רוצים להגדיר את המרחק מהממוצע עבור משתנה מקרי. או יותר מדויק, כמה רחוק ממוצע סביר שימצאו הערכים של המשתנה המקרי. אוקיי? אז לכן אנחנו נגדיר שונות. variance של משתנה מקרי x עם תוחלת e של x. מה השונות? var של x שווה לנו ל-e של x מינוס e של x בריבוע, אוקיי? שזה שווה ל-e, בואו נפתח את הריבוע הזה, זה x בריבוע מינוס פעמיים x e של x פלוס e בריבוע של x, אוקיי? ובואו נפתח את זה גם, זה e של x בריבוע מינוס פעמיים e של x e של x פלוס
פלוס e בריבוע של x, זה לא עושה לזה כלום כאילו. בכל אופן זה שווה ל-e של x בריבוע, מינוס 2e בריבוע של x, פלוס e בריבוע של x, וזה שווה ל-e של x בריבוע, מינוס e בריבוע של x. אוקיי? קיבלנו שהווריאנס, השונות, היא שווה לתוחלת של x בריבוע, מינוס e בריבוע של x. מה אנחנו למדים מזה? הנה, מצאתי. יש, למה כשהכנסנו את זה לא קרה כלום? אז יש זהות שאומרת ש-e של e בריבוע של x שווה ל-e בריבוע של x, ולכן זה לא השתנה. ושימו לב שגם שינינו את זה להיות זה. כלומר, יש פה עוד זהות. הם אומרים שהזהויות האלה נכונות כי e של x הוא לא משתנה מקרי, אלא פשוט מספר ממשי. אוקיי? אז אם נסתכל על e של e בריבוע של x, מה שרשום לנו פה זה פשוט, נגיד e של x זה מספר ממשי, אז נכתוב אותו כ-a, אז e בריבוע של x שווה a בריבוע. אז מה כתוב פה? e של a בריבוע. מה זה e של a בריבוע? זה a בריבוע e של נגיד 1, זה פשוט a בריבוע. אני חושב שככה צריך לכתוב את זה, אולי אני גם מדייק בחלק הזה, אבל זה שווה לזה. ומצד שני, e של x, e של x אפשר לכתוב את זה כ-e של x כפול a, וזה שווה a כפול e של x, אבל a זה e של x, אז כתוב פה בעצם e של x כפול e של x, ולכן זה e בריבוע של x, ולכן זה הפך להיות e בריבוע של x, וזה נשאר e בריבוע של x. אוקיי? אז אנחנו ממשיכים, שימו לב, יצא לנו שווה שווה לביטוי הזה, e של x בריבוע מינוס e בריבוע של x. מה אנחנו למדים? של e של x בריבוע אפשר להביא אגפים ונקבל את זה שווה לוואר של x פלוס e בריבוע של x. קיבלנו בו ביטוי לתוחלת של המשתנה המקרי בריבוע. עוד דברים שאנחנו יכולים ללמוד, ור של a של x שווה ל-a בריבוע ור של x. וכש-x ו-y בלתי תלויים, משתנים מקרים בלתי תלויים, אפשר לכתוב שוור של x ועוד y שווה לוור של x ועוד ור של y. אוקיי? ואפשר לכתוב את זה באופן כללי, עבור x1 עד x2 עד xn, אם הם בלתי תלויים, אפשר לכתוב שוור של סכום של xi, i שווה 1 עד n, שווה לנו לסכום של ור של xi, i שווה 1 עד n, כן? כל מה שעשינו פה היה בקטע הזה על שונות, אבל מה עם סטיית התקן שנסיין אותה בככה, בצורה הזאת? הסטיית התקן היא השורש הריבועי האי שלילי של השונות, כלומר היא השורש של הוואר. נסיינים אותה ככה, ואם ככה זה אומר שסטיית התקן בריבוע שווה פשוט לשונות. אוקיי. אז התעסקנו בשונות בסטיית תקן ובמשתנים מקרים בדידים.
אני מקווה שזה היה די ברור, שזה לימד משהו, לפחות נתן אינטואיציה למשהו, או לפחות נתן מושג על משהו. קרדיט לא לי על הספר של האוניברסיטה הפתוחה. אם משתגעת בבקשה לתקן. תודה רבה לכם. וזה הכל. זה על משתנים מקריים בדידים תחת הסתברות. נגיד זה ככה.